רגע, שייתנו את זה לפול ו... לפול ודרוף. אני צריך להתחיל. זז? זז. אה, וואי, סליחה, סליחה, יש לי רעיון. הולד. הולד. צא. אני נמצא את כל. יופי גרמן. מה זה משנה? פתח ספר. טייק טו. הוא משתמש בפוש ודרופ. לא. כן. זה לא משנה. צריך שמות. טיפה, טיפה, ממש קצת. אל תהיה שמח מדי. לא, זה לא משנה, זה כמה שהוא חושב, זה משהו עושה טרינג שלו. כן, זה... איתו כל כך... אה! גרמן, אני מנצח אותך! מה לא, זה הצעד הייתה טובה, זה 212 מול 12 המוח של המוח של אופר מול גרמן. גרמן גם לא עושה יותר מדי. תשלם גם אותי שאני משחק, מה זה? לא תגיד לך. אל תצלם אותו סתם מפסיד. הוא לא מצליח בינתיים להזיז. תראה, הוא פגע בזה איזה כמה פעמים. גרמן 33, כאילו באמת, אני מוחזר ממך. איך עמד אותו כל כך? אוהו! תודה! אני לא מבין את זה. מה זה היה? 64. יפה, זה מספיק. זה לא זאת משנה. גרמן מפחד להפסיד למוח של אופר. תגיע ל-100. לפחות ל-100. קבל. עכשיו כל שתי מכות זה כאילו... היית שמח מדי. לא, הגזמת. למעלה. אני תזוז משם. גרמן, יש לך הרבה נקודות, שמת לב כמה היה לך? אתה כאילו בדיוק 660. אולי גרמן יחסית לידיים אתה לא רע. תגיע למאה. זה 99. או, גוף. 100. גרמן, אתה די מאכזב, אתה יודע? יחסית ל... אם לא משתמש בראש כמו בזה, אולי זה יבוא. בזמן. אתה יודע, תחשוב על זה. אוה! גאו! בעיקרון אם לא היית פוגע וגם אם מגיע לאלף ומנצח, אז זה כאילו ניצח אותך פי עשר. בדיוק. אני חושב זה 101 לדבר עכשיו. היי, גרמן, עדיין... היי, גרמן! הייתי צריך לשים על אלף. על כמה שמת? הגזמת. תעצור את זה. תקן את המשחק שלי על 20. על 20. נעשה משחק אמיתי. שתי מכות?